אנחנו צריכים להמשיך קצת בדיני הדלקת נרות שבת שדיברנו בהם, ואמרנו שאין הבדל והפרש בין איש לאישה, גם האיש חייב בהדלקת נרות שבת, רק המצווה הזו מוטלת על האישה, כמו שכותב מרן בשולחן ערוך, שיעקר את הבית וכל צורכי הבית עליה, לכן היא מדליקה ואסור לו לחטוף לה את המצווה. אבל כמובן אם האישה לא בבית בשבת, כגון שהלכה ללדת והיא בבית החולים, אז צריך להדליק הבעל נרות שבת עם ברכה. וכן אדם שגר לבד צריך להדליק נרות בברכה. וכן על זה הדרך. לכן, לא להתבלבל ולחשוב שאיש פטור מהדלקת נרות שבת, שזה ממש לא נכון. דבר שני, גם הזכרנו, אני בכוונה קצת משחזר את הדברים, מאחר ודיברנו בהלכות חנוכה, אז ככה כמה שחזורים. ועוד דבר הזכרנו, שכשמדליקים נרות שבת צריך ליהנות מהם. אם אדם לא נהנה מנרות השבת, ברכתו לבטלה. מה זה אומר? שאם אדם מדליק נרות שבת בבית ויצא מן הבית בעוד יום לבית הוריו שגרים בסמוך לו וחזר הביתה בלילה והנרות כבר קבעו, יוצא שהוא לא נהנה מאור הנרות בכלל. מתי הוא הדליק אותם? ביום, והוא היה בבית ביום ואשתו יצא מהבית ביום והוא יצא ביום. שרגה בתיהרה, מה יענה? נר ביום, מה מועיל? הוא לא נהנה מהנר. לכן, אם יוצא מביתו, אז או שהאישה תישאר בבית עד הערב ותהנה מן הנרות, או לחילופין, שהאישה תשים הרבה שמן שישאר דולה גם כשהם חוזרים הביתה, ואז יהיה להם אופציה כשהם חוזרים ליהנות מאור הנר. ואז הברכה שלהם מצוינת. אבל אם לא כן, זו ברכה לבטלה. נחת תחילה צריך לאכול במקום הנר. הנרות יהיו ליד השולחן שבת. זה העניין של נרות שבת, לכתחילה ליד השולחן שבת. אבל, כותב מרן בשולחן ערוך, אדם הדליק נרות שבת, באמת סמוך לשולחן, והוא פתאום מחליט שהוא רוצה לאכול בחצר, יש לו דירה עם חצר, ברוך השם ירחיב השם גבולו, יש לו דירה עם חצר ושאוויר טוב בחוץ, ובבית חם, רוצה לצאת, לאכול בחצר. האם זה מותר או אסור? אומר מרן, ודאי שמותר לו לצאת לחצר אף על פי שהנרות אינם שם. למה? נרות שבת לעונג ניתנו ולא לצער. מה אני צריך להצטער בבית מחום שתהיה ליד הנרות? לא צריך, צא החוצה. הכל בסדר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל יהיה בדרכו. לכן, ודאי שזה מותר. עוד דבר, יש לנו. זה אמנם לגבי נרות שבת ולגבי דין מוקצה, לגבי דין של איסור של טלטול. אדם יש לו חצר, הוא מלכתחילה כיוון את עצמו שהולך לאכול בחצר, הוא הדליק נר, הוא רוצה לשים את הנר בחוץ, לשים אותו על העץ, יש לו עץ, רוצה לשים את הנר על העץ, בצורה בטיחותית כמובן. האם זה מותר או אסור? אז העניין הוא כזה. אם זה בשבת או ביום טוב, כמו שאומר הרב ציון וצודק, אם זה ביום טוב זה יהיה אסור. למה? אחר וביום טוב מותר לטלטל נר אחרי שקבע, או אפילו שהוא דולג. יש חשש שאחרי שהנר יכבה, או בעודו דולג, האדם ייקח את הנר מהעץ ויכניס אותו הביתה. וצריך לדעת שאסור להשתמש בעץ מחובר בשבת בשום פנים ואופן. זה גם אחד הדברים שאנשים לפעמים טועים בהם. הוא הולך לטייל עם הילדים בשבת, בצהריים עם אשתו, או בלי אשתו, לוקח אותם לפארק, לגינה, ויש שם העץ. אז יש לו שקית בידו, עם כל מיני ממתקים, הוא תולה אותם על אחד הענפים הקטנים שעל העץ, הוא עובר על איסור בשבת. מה אתה משתמש באילן מחובר בשבת? זה אסור. בין לשים על האילן בשבת, בין להוריד מן האילן, זה אסור. מרן בסימן שין למדווה וכותב, שאסור בכלל בשבת לעלות על העץ. מתי כן מותר לי לשבת על העץ? מתי שהוא קרות, מותר לשבת עליו או לא? יש לי עץ קרות, מותר לשבת עליו או לא? הוא קרות! איווה! אם הוא פחות משלושה טפחים, דיינו פחות מ-24 סנטימטר, זה נקרא אר עצמיכתא בלשון הגמרא. זה כמו קרקע. זה מותר. או שורשי אילן. לפעמים יש שורשים כאלה שעצים, עצים כבירים, שהשורשים שלהם, מכירים אותם, פתאום עולים למעלה ויורדים. אני רוצה לשבת על השורש הזה. גם כאן. אם הוא פחות משלושה טפחים, פחות מ-24 סנטימטר, מותר לשבת, ואם לא, אסור, לא לשבת ולא לעמוד על זה ולא שום דבר, כי זה כמו לטפס על העץ בשבת. הרב, למרות שהוא לא מחובר לקרקע? לא מחובר? מה, עץ קרות וסתם מונח? כן. זה לא עץ, זה סתם כיסא.
אני לא מדבר על עץ קרות, הוא מחובר לקרקע והוא קרות. חתכו אותו. כן, בדיוק. אבל הוא עדיין, בדיוק. אם הוא קרות לגמרי והוא סתם כבר בשבילי, כמו יש כאלה, נביאים את זה ליופי וזה בחצר, הוא מזיז, הוא יושב על זה בשבילי, זה נקרא כיסא כבר. עצם העובדה שישבת עליו יום חול פעם אחת, וכן, כך אחדת אותו, גברנו, אפילו לא צריך להיחד בפה. לכן, צריך להיזהר. וכן, אסור אפילו להוריד מהעץ. היה תלוי מיום שישי שקית על העץ, אני רוצה להוריד בשבת, גם אסור. מתי מותר להשתמש בצידי אילן? מה זה נקרא צידי אילן? אם יש על העץ וו, דהיינו מישהו תקע שם מסמר. זה נקרא צידי אילן. ועל המסמר תלוי שם סל. ואני רוצה לשים בסל ולהוריד מהסל, זה מותר. זה נקרא צידי צדדים, זה מותר. צידי אילן עצמו אסור. זאת אומרת, אם יש מסמר ואני רוצה לקחת שקית לתלות על המסמר, זה גם כן אסור. עדיין אסור, צידי אילן אסור, צידי צדדים מותר. אתם הבנתם מה זה אני אומר? צידי צדדים. זה צד, ואם שקית עליו זה עוד צד. זה צידי צדדים. פה להשתמש בשקית, להכניס ולהוציא מהשקית מותר. להוציא את השקית עצמה מהאילן זה אסור. אז צריכים לשים לב, זה נקודות ש... שלצערנו אנשים לפעמים נכשלים בהם. בכלל מי שיוצא לטייל עם הילדים בשבת בגינה צריך לדעת שיש הרבה דברים שצריך לדעת לשים לב עליהם. הוא פתאום שוטף החליט להוציא את הבקבוק ולשטוף את הפרי שלו על הדשא. טוב, עבירה לאיסור השקיעה בשבת. אסור, רוצה ליטול ידיים על הדשא או על עשבים בשבת. זה דברים שהם אסורים לעשות בשבת, צריך להיזהר. או כתבו הפוסקים, אדם אוכל, אני יודע מה, איזה דבר שיש לו גרעינים, וזרוק אותם במקום שיש שם מים, או עתיד הגשם לבוא ויכול לצמוח, גם כן צריך להיזהר לא לזרוק אותם שם. זה דברים שיכולים להיות מצויים, יש כאלה משעמם להם, הילדים שלו משחקים, הוא מסכם שהוא עמה, יושב על הספסל, הוא שומר שבת, הוא לא יושב עכשיו לשחק בדברים שאסורים. אולי אין לו טלפון עכשיו שכל השבוע מתעסק בשטויות האלה, שכל השבוע זה מוקצה גם כן. בשבת לפחות הוא לא מתעסק עם זה. אז מה הוא עושה? משעמם לו. אז הוא יושב בספסל עם הרגש לא עושה ככה. בחול. אתה עושה גומה בשבת, זה אסור לעשות את זה. יש דברים שבשנייה אדם יכול לעשות 700 אלף איסורים, אפילו לא עושה שט ליבו לזו. צריך לשים לב. אתה יוצא מהבית, תשים לב. תגיד לעצמך, אני צריך לשים לב שיום שבת. ויש דברים שלא עושים אותם ביום שבת. טוב, אז זה לגבי העניין הזה, אז בשבת כן יהיה מותר לשים את הנר על גבי העץ, מערב שבת כמובן, למה? כי אין חשש שהוא יבוא לטלטל אותו מהעץ, למה? כי בשבת גם ככה, הנר הוא מוקצה, הנר הוא מוקצה, ולכן אין חשש שיבוא להוציא אותם מהאילן, ולכן זה מותר. כן, אז זה לגבי העניין הזה, ויש הרבה שואלים, הרב, החבדניקים אמרו לנו. אז קודם כל תזכרו שהמילה חבדניקים אמרו לנו, זה נוגע רק לחבדניקים ולא לנו הספרדים בכלל. ואפילו אשכנזים לא תמיד. יש להם, כן, הנהגות של הרבי, ויש דברים שהם בשבילנו, הם נגד השולחן ערוך, ואנחנו לא עושים אותם. הרבי ציווה, הרבי אמר שכל אישה ובת תדליק נרות שבת. עכשיו, מה קורה? אין לי בעיה. תדליק הבת גם נרות שבת, מה אכפת לי? תגיד, לכבוד שבת קודש, תדליק, אין לי בעיה. אבל הן מברכות. מי יתיר לבת שנמצאת בבית של אמא שלה, אפילו נשואה לא יכולה להדליק לנו הספרדים, כי על ריבוי הורה אצלנו לא מברכים. אלא אם כן יחדו להם חדר לבני הזוג, והם יכולים להדליק בחדר שלהם. אבל באותו מקום שכבר הדליקו נרות שבת, אם מדליקים ומברכים, זה ברכה לבטלה. אז מי יתיר לעשות דבר כזה? לכן צריכים לדעת, רבותיי. אנחנו לא חבדניקים, אנחנו ספרדים, קיבלנו רות מרן לשולחן ערוך, ולכן אם אישה, הבת שלה כל כך חפצה להדליק נרות שבת, בשמחה, תדליקי. תוצאה עוד יותר מזה, בסדר, תקשיבי לברכה של אמא שלך, תעני אמן ותדליקי. או שתגידי, לכבוד שבת קודש, די. אבל בשום פנים ואופן אין מציאות כזאת שאישה תברך על נרות שבת, כשהיא לא מצווה עליהם בשום פנים ואופן, וגם לא מבחרים על תוספת אורה בשבת, שזו ברכה לבטלה לדעת מרן לשולחן ערוך. גם אם כבר אמרנו שבת קודש, גם צריך להיזהר שהאישה מברכת, כמו שאמרנו, מדליקים מצד הדין מספיק נר אחד בשבת. נר אחד. שבזה מברכים להדליק נר של שבת ולא נרות שבת. נר של שבת, נר אחד, אבל נהגו בשניים בגלל זכור ושמור, בייחוד בדיבור אחד נאמר, הוא אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. וצריך לשים לב שהאישה לא תברך להדליק נר של שבת קודש. אין מילה כזאת בברכה. קודש וזה סתם הפסק, ולכן צריך לאישה להגיד לו, לומר לה, לכבוד שנדליק נר של שבת, לא נר של שבת קודש, נדליק נר של שבת, זהו, לא להוסיף מילים שהן לא מובאות בנוסח הברכה.